ושלום לכולם, כאן רואים עכשיו, אנחנו בסדרה חדשה של מיני גיים. איתי כאן פה יובל, תגיד שלום. יובל, תגיד כבר שלום. יובל, תגיד שלום, אני תתמיכה. היי. טוב, העמוד של יובל זה יובל גיימס. ברחתי. אתה בא ככה? סמק! זה דובדי. לא! יש שם איזה התקטון שהפריע לי. נפלת? טוב, יאללה, אני רוצה לצלם. יש! הומו. תתחיל שנייה. איך נרחב עליך? אל תלחץ עלי כלום שנייה. בוא, הנה. אל תרד, יאללה, תתחיל לצלם תתחיל לצלם. תעצור אבל. תוריד את זה. אז מה? להעיף אותך? 3, 2, 1. מה קורה צופים אוי, וצופות יקרים, אנחנו פה מיינדפלקס. מיני גיימס, במיינדפלקס, כאילו מיני גיימס פרק שני. אני פה רוכב על רועי. רועי! איזה. אז בוא נתחיל לשחק. יאללה, איך אנחנו נכנסת לפארטי שלי? איך מזמינים פה נכון, לא פארטי. תכתוב פארטי ראש 69. די כבר. יאללה בוא. בחתו אפוס? מה? טוב, תגיד כן. לאיפה ללכת? יאללה, נכניס לך לפה. לך לכבשה הכחולה. הכבשה הכחולה שם. כחולה. כן. תלחץ עליו מה ניקח? ארצ'ר או קננג'ט? אוף. מה ניקח? אני לא יכול לקחת רק ארצ'ר. טוב, מה ניקח ארצ'ר? זה יותר טוב נראה לי. לא ניקח סורד. יאללה בוא. חייבים להיכנס למפגרים האלה. אתה אולטרה? לא. נו, אני חייב להיכנס למפגרים האלה. אבל כתוב לי זה על בלו. תכתוב שנייה משהו בצ'אט? אתה לא בבלו. איך אתה יודע? זה אומר. עזוב, אני מנסה להתקבל לרד, אני מנסה להיכנס לרד. בוא תנסה גם. ואל תפסיק ללחוץ עליה. אם לא, אז כל אחד יהיה בנפרד או משהו. אני ברד. תכתוב משהו בצ'אט? ייי. עוד, יש פה VIP, כאילו אירו או משהו. תקשיבו. לא תקשיבו. נו, מה אתה רוצה? זה בעצם מיינדפלקס, אני אשים את ה-IP בדיסקריפשן. טרייפורס! יאללה. סלומפי, תראה. פעם אחת, איפה אתה? הנה אתה, בוא. איפה? פעם אחת הייתי הבחור הכי יקר בעולם, הוא עמד שם על האות. איפה? שמה. סלומפי. אוי, כן, ראיתי איזה מישהו שפשוט עמד על זה. כן, על המספרים, והתחיל לרקוד שם. כן, ראיתי גם. יש פול האקרים במיינדפלקס. יאללה, התחלנו את המשחק. הנה, אוקיי, מה אני עושה בזה? חכה קצת. אתה רואה שם את זה, עכשיו זה ייגמר לכם תוכלו לצאת. אוקיי, אתם יכולים לצאת. בוא. סלומפי, מה זה בחוץ? יש לי וול. אני יודע, אתה אמור לבנות חומה. אני יכול להרוג אותו? לא, אני לא יכול לראות חצים. סנופי, לא! תשבור את ההול. דמוז על 2. אוקיי. לא היה מוכה, תודה. אל תנסה לבוא אליהם, ביתה שלי. יאללה, קום 200. מה לעשות? להתחיל לראות באנשים. נו בואו. למה אתם מקבל חצים? איזה מעצבן זה?
או. או. אני רק טוב והרג אותי. הוא כבר טמון. לא הרגו אותי, לא ראיתי את זה. מה, איך אתה איך אתה כבר על ה... לא יכול. ופגעתי בו. בדרך כלל אם יש לכם ארול טוב ואתם הולכים לצלח של להריב, נביא לכם אחרי כמה זמן סלונס. וואי, איך הוא הרג אותך? לא, אתה ראית את זה? באתי להרוג אותו. נו, גם אני לא מקבל אירוס. אני מקבל חצים. זה הכמעט הדשוט. אני רואה לו רק את העד. סמך מחוי. אני חצים. יש לי חצי אחד. אני לא יכול לבוא אליהם. בואי עם חזקים הכחולים. בואי טיים. שדרג את המבנים, שדרג את המבנים. אבגרד מהיר, אבגרד מהיר. לא, תרוץ את זה. לא הספקתי. מה? פגעתי בו, אתה ראית את זה? לא. די, יש פה מישהו בו, נו, אין בו דבר. הנה. הוא זז. איזה אין בוט. איזה... אין בוט. ברור. איך הם מגיעים לזה שלנו? ואני לא מצליח. אני בא לזה שלהם ואני אף אחורה. אתה לא יכול, תן לך סורד. ואז כאילו הוול כזה בא אחורה. תבעד שנגמר המפה. שוב הקליקר הזה, די, זה מעצבנו. הוא פשוט האקר. אני לא יכול לצאת אחורה, לא. אני לא מאמין. יאללה, עוד סיבוב? עוד סיבוב. אוקיי. יאללה, צא מפה, משחק אחר. תכניס. תעשה סלש לי ובוא שוב ללובי 54. 54, סבבה? נו. אתה פה? 54, אני על 54. נכון. כן, אני על 54. אז למה אני לא רואה אותך? ספר את זה ללובי. טוב, עזוב את זה, בוא שנייה לובי. הנה, אני רואה אותך, פארטי ועזרו לי 6-9. הנה אתה. מה זה? אני רוכבת מישהו. ביטלתי את זה. בוא נשים עוד משחק מטעם סנייק. אז תראה. סנייק. הנה, המשחק מתחיל עוד מעט. ספידי. לא תתכונן. מה לעשות? פשוט אסור, אל תתקרב למפגרים, לקבוצות האחרות. סבבה. וקצת קשה לפנות, אז אל תתלהב מזה. ויש מוכר כבשים איך שאתה אוכל סליים. מה? איך? הוא פגע בי איכשהו. סמק. תראה, הם עוברים אחד בשני והם לא מתים, נו מה? מה? רמים אותנו, אופן. תראה! תכנס פה! תכנס פה! בוא לבי 54. בוא. אתה בא? סניה לובי. נו. תיקח מהרכית. אני אקח את הסנואומן. זה אולטרה רק. תיקח סקלטון או משהו, מהר. בצד השני. בצד השני. עושים טים?
טיב, סבבה. תראה, אני סנורמן ואתה לוקח איירון גולם הוא לא טוב. אוקיי. תראה, אני סנורמן. זה מבזבז לך את הנקודות? לא, תלוי. אם יש לך כבר אותו, זה לא מאוד בנקודות. זה מיני גיים. את זה אתה לא יכול להגיד שזה לא מיני גיים. מה לעשות, מה לעשות? אתה צריך לך את PvP עם כל המובס. אופס, ואיך אני יודע מי אתה? אני הסנורמן. היחיד פה. מה זה? העפתי אותו בעולם. מה זה? מולר הזה יכול לעוף. העפתי אותו בעולם. פאק. הוביל פה אינדקס. איפה הוא? יש דואד. טוב. רוי. דואד. חייבים לעשות לפיל. הנה הוא נפל. תעזור לי להרוג אותו. דקה, הורגים אותי. הרגתי אותו. You eat. לא eat. הוא חי. איזה הומו. הוא השתכפל, לא? מה זה? הוא עשה את זה? לא יכול. כי זה סליים. רק את הסקוויד. נו מה? איזה מעצבן הסקוויד הזה כבר. אני בא לסוכה. הרגי אותו. אני מאחוריך, אז לא עלתי. יש פה עוד אחד. כאילו הוא שוב חזר. איך? הוא פאקינג. הם עושים ריספאון. איך? גם אתה עושה ריספאון. לא, אבל כמה הם? כמה החיים יש להם? 4. מה, ולי יש רק 3. שיט, לא מאמין שנפלתי ככה. אוי, טוב, יאללה, אני מת. איזה נו בצעתי. אתה בא לפצח את הסליים קודם? יש לו רק עוד חיים אחד. מה זה? זה לא הופך שהוא כל כך קטן, אי אפשר להרביץ לו. פעם בגה. יאללה, איפה הסקוויד? חייבים להוריד אותו. איך הוא הולך כזה מהר? הוא נפל, יש. איפה הוא? מת? אל תהרוג אותי. הוא מת? לא, הוא יצא. יאללה, מוכן? יצא. מה עכשיו כאילו? מה זה? סנורמן. מה זה? חרא. אתה מת? גם אני לוקח סנורמן. זה עולה כסף, תודה. פאק. לא. ביי.